כל מה שאתה רוצה אתה תקבל. אז ככה, כי אבא נותן לנו את כל מבקשתנו ואת כל הטוב שלנו, כי מגיע לנו רק טוב. אז ככה מה, זה יהיה מדהים, יהיה טוב. מה עוד, ככה, אהבה תגיע אלינו, בעזרת השם כל עם ישראל יקבל את הזיווג, כל אחד יהיה לו את הזיווג שלו. מה עוד, וצריך שיהיה שלום בבית, זה נושא, זה הנושא הכי חשוב. צריך שיהיה שלום בבית, ואיך יהיה שלום בבית? בכך שאנשים, שכולם, מישהו בבית, נגיד שעכשיו כבר בעל תשובה או מתחזק, אז בעיקרון צריך שהוא ידאג לזה, לקרב את כולם לרב אחד שיקשיבו לו, והוא ילמד אותם שיעורים, והם בעצם יהיו על מסלול, הם יהיו בדרך לתיקון. עכשיו, איך אתה מגיע איתם בכלל? שהם יגיעו להבנה שמגיע להם לתקן, שבכלל מגיע להם לתקן, שהם צריכים לתקן בגלל שהם עושים מעשים לא טובים. עכשיו, מה הקטע? אתם צריכים ממש להגיד להם, כנראה להראות להם, בעיקרון יש עניין כזה של עזיבה, כאילו אמא ככה לא רוצה שהבן שלה יעזוב אותה, הבן שלה לא עוזב אותה, אלא אם כן היא עושה לו מעשים רעים, אלא אם כן אי אפשר, בן אדם לא יכול לחיות עם מישהו שהוא עושה לו רע, אי אפשר, זה לא הגיוני. מי שעשה לך רע, אתה תקום ותלך בסופו של דבר, אתה לא יכול להישאר איתו, וכנראה שזאת הנקודה, ואולי אבא לא מבין למה או פה או שם, כי כנראה אמא לא רוצה שהוא ידע מה הולך בינך למנה, ואז בכלל יוצר אולי סיטואציה שמוזרה או לא נורמלית, והבן והילד כל הזמן הולך מפה לשם, מפה לפה, מפה לשם, ובכלל לא מצליח לחיות כמו שהוא רוצה. ואז הוא כאילו יוצא מהבית, ואז החיים שלו בכלל, הוא כאילו רוצה לצאת לחיים חדשים, אבל החיים הטובים שלו הם בבית. אבל מה הקטע? אמא, כל האמהות, נשמות, נשמות, אתן צריכות להשתנות, אתן צריכות לעזוב את התסביך שלכם של לעזוב. וזה העניין, כאילו אין לכם מה לעשות חוץ מטוב למשפחה שלכם, כי אם לא תעשו טוב למשפחה שלכם, אתם פשוט עלולות לאבד הכל, כי אם לא טוב, אז רע, אתם מבינות? כאילו, ולמי זה רע? לילדים, למשפחה, אפילו לאבא, אפילו הבן זוג, אפילו הבעל שלכם, פשוט יראה שהילדים עוזבים, הוא לא יבין מה קורה, הוא יחשוב עליכם, ואז אולי הוא יתחיל לעשות כל מיני דברים, הוא יתחיל לעשות דברים, כאילו פעם אחת לכם, ואז אולי הוא חושב, כאילו לכם למה? כי הוא חושב גם עליכם, וחושב, כאילו גם לאנשים אחרים, כאילו לדברים אחרים, כאילו מה הולך איתו בחוץ וזה, והכל פתאום מתחיל להשתנות, ואפילו גם לילד נהיה רע. קיצור, בנות, אמהות, אתם צריכות להשתנות. אם לא תשתנו, יהיה רע. זהו, לכל המשפחה יהיה רע. אפילו הבנות, כאילו, הן אוכלות כפה, הן כאילו אוכלות כפה אחוז שרמוטה, כאילו, הן לא מבינות מה קורה, למה זה, ואז אמא מתחילה לפקוט, או לא יודע מה, ואז בלגן אחוז שילינג. תקשיבו, אמהות, אתם צריכות להשתנות. אם לא תשתנו, יהיה רע ובלגן. זהו, זה סוף השיעור. ככה אתם צריכות גם, אתם צריכות גם להחזיר את הבנים שלכם הביתה, להגיד להם להיות כמלכה אליהם. ואם לא תהיו כמלכה אליהם, אז גם זה ייפול. ילדיכם, המקום הטוב שלהם, זה בבית. זה בבית איתכם, איתך, עם האמא ועם האבא. והאבא, אני לא יודע מה להגיד, מה אתם עושות בקשר לזה, אבל אתם צריכות פשוט... אני אעצור פה את השיעור. בקיצור,
בעזרת השם שיהיה לנו רק טוב. אתם צריכות ככה ממש לעשות שינוי. אני ככה, טוב, אז טוב, בעזרת השם שיהיה לנו טוב, שיהיה לנו טוב. יאללה, ביי.